איו, מה זום חברים, אני בר בוסקילה והיום נלמד את הריקוד מובדן של הפורטנייט. וופה! אז כן חברים, אם אתם לא רשומים תירשמו לערוץ ככה שתלמדו איך רוקדים פורטנייט וכל מיני דברים, תלמדו, זה טוב לדעת ללמוד לחיים. רגע, בואו אני אתן לכם את הריקוד, איך הוא נראה? שלק! וכן חברים, אז יאללה בואו אני אלמד אתכם איך רוקדים אותו. אוקיי חברים, אז אנחנו נתמקד קודם כל בחלק גוף העליון של הריקוד הזה, שזה הידיים. נעשה, קודם כל נלמד את הידיים ואז את הרגליים ואחר כך נצרף את זה ביחד ככה שזה יהיה קל יותר. אז נתחיל עם הידיים, זה הולך ככה: כף 1, 2, 3, נפתוח, נסגור, למעלה, למטה, 1, 2, רובה ושילוב ידיים. עוד פעם חברים, נראה שעשיתי את זה נכון. 1, 2, 3, לפתוח, לסגור, לפתוח, למעלה, למטה, 1, 2, 3, וככה. הופה, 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 ראיתם? זה לא היה קשה. אז איך אמרנו עוד פעם? 3, 2, 1, מחיית כף, 1, 2, 3, למעלה, למטה, 1, 2, אקדח, ו... וופה, יופי חברים, אז חצי כמעט מהתרגיל עברנו. אוקיי חברים, אז זה היה הריקוד עם הידיים, זה היה עד עכשיו עם הידיים. עכשיו בוא נתחיל עם הרגליים, סבבה? נתחיל ככה, קודם כל הבסיס זה זה, סבבה? ברגע שיש לנו את זה, אז יש לנו כמעט את כל התרגיל. אז נתחיל ככה, שמאל, ימין, שמאל, בפנים. שמאל, בפנים, ימין, בפנים, ימין, וזהו. זה סך הכל הצעדים, אז בואו נתמקד ככה עוד פעם. נראה שלא טעיתי. 1, 2, 3, בפנים, חוץ, בפנים, חוץ, הופ, הופ. 3, זהו. פשוט, יפה, קל, מגניב, ונעשה את זה עוד פעם. עכשיו נעשה את זה מהצד, נראה אם זה יפה. בטוח שזה יפה, הא-הא. אוקיי, 1, 2, 3. יא. צד שני, 3, 2, 1 ו... אז כן חברים, זה הריקוד מובדן של הפורטנייט, איזה כיף לכם, אני לקח לי המון זמן ללמוד אותו. הוא נראה קל, אני יודע שזה קשה, וגם אם אתם לא מצליחים, תמשיכו, תחזירו, תלמדו. זה סך הכל ריקוד ואין סיבה שלא תדעו אותו. הסברתי לכם את זה נראה לי כמו שצריך. וזהו, ואם מי שהצליח אז תרשמו לי את זה בתגובות. ואם אתם רוצים שאני אלמד אתכם את הריקוד הבא שזה... כן, זה ריקוד ממש יפה וזה, אז סך הכל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ. בוא נגיד, אני לא אתן לכם 1,000 רשומים, יאללה 500, יש לי כבר כמעט 200 רשומים, סך הכל מה שאתם צריכים לעשות זה, או זה להגיע ל-500 רשומים, שזה כלום, זה לא עולה לכם כסף, ואתם גם תלמדו לרקוד פורטנייט, אז מה אכפת לכם? אז אני אלמד אתכם את הריקוד הזה. תודה שצפיתם ומקווה שנהנתם, ואם לא נרשמתם, אז תירשמו לערוץ, כי ולוג הבא הולך להיות פיצוץ, ו... Ciao.